תודה רבה, בוקר טוב. ישבנו בממשלה כמעט שנתיים, ובשנתיים האלה היינו צריכים להילחם כל יום בשחיתות, בתרבות של מקורבים וג'ובים, בניצול לרעה של הפוליטיקה לטובת הכסף הגדול. והיינו המפלגה היחידה שנמנעה באופן מוחלט ממינויים פוליטיים. אנחנו המפלגה הגדולה היחידה, זה כמעט בלתי נתפס, שאיש מהשרים והח"כים שלה לא נחשד ולא נחקר מעולם. אבל זה רק חלק מאיכות השלטון. שלטון איכותי הוא קודם כל שלטון שבכל פעולה שלו יש לו רק אינטרס אחד, וזה טובת האזרח. כל המשאבים הציבוריים, כספי המיסים והוצאות הטבע של המדינה והקרקעות, הכל מנותב לשם. מה שחשוב הוא לא התפקיד שלך ומה יקרה לך בפריימריז ומה תהיה הקואליציה הבאה, מה שחשוב הוא מה קורה במדינה. במשך שנים התנהל פה משחק לא הוגן, משחק שאפשר לקבוצות של אינטרסנטים ומיעוטים, המתנחלים והמפלגות החרדיות ועסקני הליכוד וקבלני הקולות מהעבודה ומאחרים מימין ומשמאל, לקבל עדיפות בחלוקת המשאבים של החברה הישראלית, שזו דרך יפה לקרוא לזה שלקחו את כספי המיסים של הציבור וחילקו אותם למי שהיה הכי קרוב לצלחת. זה משחק שאפשר לשכבה דקה של טייקונים ומנהלים בכירים להתאשר באופן שאין לו שום קשר לביצועים העסקיים שלהם. הוא קשור רק למערכת הקשרים שהם פיתחו וליכולת שלהם להטות לטובתם את החוקים. זה משחק שבו קבוצות פוליטיות קיבלו שחרור מהחובות שיש לכל אחד מאיתנו. החובה לעבוד, החובה לשרת בצבא, להיות חלק מהחברה הישראלית. וזה משחק שבו שרים השקיעו 80% מזמנם בעניינים מפלגתיים ובחיזוח רחבי מרכז וראשי סניפים, במקום לעבוד אצל הציבור. ובמשחק הזה חברות ממשלתיות נועלו על ידי קומבינטורים שמונו לא בזכות הכישורים אלא בגלל הקשרים. ובמשחק הזה מיליארדי שקלים עברו מצד לצד בלי שקיפות ובלי פיקוח. במשחק הזה הקרן הקיימת לישראל פעלה כקופה פרטית של מקורבים פוליטיים, וחברי מרכז התגייסו להגן על הכסף הגדול של הרפואה הפרטית, למפלגות משני צידי המפה הפוליטית, גם מימין וגם משמאל, היו נגועות בשחיתות אישית. וכל זה על חשבונו של מעמד הביניים הישראלי הקורס, ועל חשבונן של השכבות החלשות שנלחמות לא רק בעוני, אלא גם בתחושה של אף אחד לא אכפת. על חשבונו של הרוב הדומם שעובד ומשרת בצבא, ומשלם מיסים, ומרגיש שהמדינה הזו בורחת לו בין הידיים. ליש עתיד הייתה התחלה קשה. לקח לנו זמן. עשינו לא מעט טעויות. למדנו גם שיעור בצניעות. אבל כל יום מחדש באנו לעבוד. ידענו, זה לא היה קל, אבל ידענו שזה לא יהיה קל. זו הייתה החלטה מודעת, ללכת דווקא לתיקים הכי קשים, למקומות הכי קשים, לאזורים שאף אחד לא רצה לגעת בהם שנים. אני ידעתי, כמו שידע כל אזרח ישראלי אחר, שמציעים לי את משרד האוצר כמלכודת, שהליכוד זורק עלינו כלכלה בקריסה עם 40 מיליארד שקל חוב וגירעון שהלך והתנפח כל יום, וניהול בזבזני של כלכלת בחירות הרסנית. אלא שאנחנו הלכנו לפוליטיקה כדי לקחת אחריות. ואחריות לוקחים איפה שקשה, לא איפה שקל. ובזכות הכוח שנתן לנו מעמד הביניים הישראלי, עשינו בשנה ושמונה חודשים את מה שמפלגות אחרות לא הצליחו לעשות 20 ו-30 שנה. כי פעלנו לנתק את הקשר הגורדי בין הפוליטיקאים לבין כל המחוברים והמקושרים. הגבלנו את הממשלות הבאות ל-18 שרים בלבד. אני רוצה להזכיר לכם, בממשלה שהייתה לפנינו, בשלב מסוים היו 39 שרים וסגני שרים,
כולל שלושה שרים ללא תיק. שר ללא תיק הוא אדם שיש לו מזכירה ויש לו נהג ויש לו לשכה. רק דבר אחד אין לו. עבודה. על פי חוק אין לו עבודה. זו לא איכות של שלטון, זה ביזיון של השלטון. אז ביטלנו את זה. ולא היו בממשלה הזו שרים ללא תיק. והוצאנו את זה מהחוק. והקמנו את נבחרת הדירקטורים כדי שרק מי שבאמת מוכשר וראוי יוכל להיות דירקטור בחברה ממשלתית, ולא רק מי שסידרו לו דרך מרכז המפלגה או לקראת הפריימריז. והובלנו את הרפורמה בקקל ואת הרפורמה בתיירות המרפא, כל המקומות שלהם התנקז הכסף הגדול שאף אחד לא ידע איך הוא מנוהל. וחשפנו את תקציבי המשרדים שלנו. והתחלנו מהלך שנתקל בהתנגדות באמת עזה, כדי להכיל שקיפות על החטיבה להתיישבות. והכרחנו את התאגידים הגדולים לשלם מס על הרווחים הכלואים, וגבינו מהם יותר מ-4 מיליארד שקל. וביטלנו קריטריונים סקטוריאליים כמו ותק בנישואים בדיור או חוק נהרי בחינוך. וזה לא נעצר שם. וידענו שהתאגידים שנהנים מאוצרות הטבע של מדינת ישראל משלמים עליהם יותר מס ומחזירים את הכסף לציבור. חוקקנו את השוויון בנטל, שבזכותו בלשכות העבודה ומרכזי הכשרה והכוונה לתעסוקה יש עלייה של 300% במספר החרדים דורשי העבודה. 200,000 תלמידי כיתות א' וב' הלכו בקיץ האחרון לקייטנות בית הספר של החופש הגדול, וההורים שלהם חסכו על כל ילד מאות שקלים. זה מה ששלטון אמור לעשות. דאגנו שכולם ילמדו את מקצועות הליבה, כדי שיום אחד תהיה להם אפשרות להתפרנס. וקיצצנו את המימון למוסדות שלא מלמדים ליבה. וניצולי השואה קיבלו השנה תרופות בחינם, וקצבאות גדולות יותר, ומענקי קיום. ואנחנו קיבלנו את הזכות להסתכל עליהם בעיניים. ולדעת שבשנים האחרונות לחייהם דאגנו להם לקיום בכבוד. אני בן של ניצול שואה, בעיניי זו חובתי. והעברנו לטובת העסקים הקטנים חוקים כמו מע"מ תמורת מזומן או ביטול החישוב המאוחד. ואחרי זה גיבשנו תוכניות עבודה ליציאה ממשבר הדיור, למהפכה במערכת החינוך ולהקטנת הצפיפות בכיתות. מחרתיים, יום חמישי, הראשון לינואר, הייתה אמורה להיכנס לתוקף תוספת קצבאות שהייתה מעלה 190,000 קשישים מעל קו העוני, כמו שמחרתיים הייתה אמורה להיכנס לתוקף הרחבה של מפעל ההזנה, ארוחות החמות בבתי ספר, ל-200,000 ילדים מהשכבות החלשות, וחיזוק מערכת הבריאות הציבורית כולל קיצור תורים וגיוס של 1,100 שוטרים וכבאים וסוערים. הבאנו לממשלה ולכנסת את התקציב הכי חברתי שהיה כאן בשנים האחרונות. תקציב שאין בו העלאות מיסים, שמגדיל את ההשקעה בבריאות ב-4 מיליארד שקל, את ההשקעה בחינוך ב-3.2 מיליארד שקל, ברווחה ב-2 מיליארד שקל ובביטחון פנים ב-1.2 מיליארד. וכל אלה שרגילים לסדר הישן והרע, לא הבינו. הם לא הבינו מה פתאום צריך לשנות את סדרי העדיפויות ואת חוקי המשחק שעבדו כל כך טוב בשבילה כל כך הרבה שנים. ואז הם הבינו, הם הסתכלו עלינו והבינו שאם הם ייתנו לנו להמשיך לשנות, השליטה שלהם תתערער. הם יפסיקו ליהנות מהשיטה ששרתה אותם כל כך הרבה שנים. אז חודש בדיוק לפני שהתקציב עבר וכל התוכניות שתיארתי פה נכנסו לפעולה, ראש הממשלה החליט לעצור הכל וללכת לבחירות הכי מיותרות והכי מזיקות בתולדות המדינה. כאשר ראש ממשלת ישראל הלך לבחירות האלה, הוא גם ניסה לזרוק לפח את תקציב 2015. תקציב הוא לא נוסחה חשבונאית. תקציב הוא תוכנית העבודה של המדינה. אם ראש הממשלה רוצה שנבחר בו שוב, מגיע לנו לדעת מה התוכנית האלטרנטיבית שלו. זה האלף בית של שקיפות שלטונית ושל איכות שלטון. האם יש לו תוכנית?
הדבר הראשון שתצטרך לעשות הממשלה הבאה הוא להעביר תקציב. אני מקווה ומאמין שלא בנימין נתניהו ירכיב את הממשלה הזאת. אבל מי שזורק לפח תקציב חברתי בלי העלאת מיסים, שיש בו תוספת של יותר מ-10 מיליארד שקל לשירותים החברתיים, צריך לתת לציבור הישראלי תשובה מה הוא הולך לעשות עכשיו. ראש הממשלה לא יכול להמשיך להסתתר מאחורי ביטול מע"מ אפס, כאילו זה תוכנית העבודה שלו. הבחירות המיותרות האלה יעלו יותר ממע"מ אפס, מבלי שזוג צעיר אחד יקבל סיוע לקנות דירה. למרבה הצער, מדובר בכ-2 מיליארד שקל שמקזזים אחד את השני. במקום דיור לזוגות צעירים, ראש הממשלה החליט לזרוק את הכסף הזה על תשדירים שאף אחד לא רואה, ושלטי חוצות הם תמונה של עצמו. אז אני חוזר לשאלה שלי, אדוני ראש הממשלה, מה התוכנית שלך? ראש הממשלה אמר בתקשורת יותר מפעם אחת שהוא רוצה גירעון נמוך יותר, ושתקציב הביטחון יגדל בעוד 4.5 מיליארד שקל, מעבר ל-6 מיליארד שקלים שכבר הוספנו לצהל בתקציב הזה. אז הנה, אדוני ראש הממשלה, אני כבר לא עומד בדרכך. אתה יכול לעשות את מה שאתה מאמין בו. אבל אפילו לפני בחירות, לא ייתכן שראש ממשלה יגיד משפט כזה בלי שהוא ידווח לציבור מאיפה בדיוק, אבל בדיוק. הוא מתכונן להביא את הכסף. כי לפי מה שהוא אומר, צריך לקצץ לפחות עוד 10 מיליארד שקל מהתקציבים החברתיים. אז אדוני ראש הממשלה, מאיפה בדיוק אתה מתכונן לקצץ? מגיע לנו לדעת. זוהי חובתך הדמוקרטית לדווח על כך לבוחר. מול מדינת ישראל מונח התקציב שלנו. איפה התקציב שלו? וראש הממשלה מתבקש גם לכבד קצת את האינטליגנציה שלנו. שלא יודיע לנו שהוא מתכונן לתת הכל ועוד קצת, כי עכשיו בחירות. הוא כבר עשה את זה בבחירות הקודמות, והתוצאה הייתה שכשנכנסתי למשרד האוצר, חיכה לי שם בור של עשרות מיליארדי שקלים שכמעט מוטט את הכלכלה הישראלית. אז אדוני ראש הממשלה, תגיד לנו את האמת. מה התוכנית שלך? מה אתה הולך לקצץ כדי ליישם אותה? ולמה אתה לא אומר לאזרחי ישראל את מה שאתה ואני יודעים? שברגע שהבחירות האלה ייגמרו, אתה מתכונן לעלות מיסים. ועד שתענה, אדוני ראש הממשלה, אנחנו ממשיכים בכל הכוח. ממשיכים כדי שנוכל להשלים את בנייתם של 400 מעונות יום ל-30,000 פעוטות ברחבי הארץ, כדי שהעמלות בבנקים יעלו לכולנו פחות, כדי שמחירי המזון ימשיכו לרדת. זו הסיבה שאנחנו כאן. זו הסיבה שאנחנו נלחמים. זו מלחמה על יוקר המחיה ומחירי הדיור, ומלחמה נגד ממשלות בזבזניות, ומלחמה לצמצום הפערים החברתיים, ומלחמה לצמצום הפערים הערכיים, נגד פוליטיקה של פחד ושנאה, ונגד עסקנות וקיצוניות. זו מלחמה על המדינה, על דמותה, על הזהות שלה. באיזו מדינה אנחנו רוצים לחיות? איזו מדינה אנחנו רוצים להשאיר לילדים שלנו? אחד הדברים המכאיבים כשאנחנו מסתכלים היום על ישראל זה דווקא הפוטנציאל. יש פה את האנשים הכי מרתקים והכי ערכיים בעולם, יש פה איזה בז קריאטיבי שלא נגמר, ויש פה אכפתיות וחמלה, וכל זה נדרס בידי אינטרסנטים ובידי תרבות שלטונית מושחתת. בחודש האחרון הייתי בפתיחת סניף כפר סבא של כנפיים של קרמבו, תנועת נוער שעוזרת לילדים עם נכויות קשות, ובמפגשים של ארגונים שמסייעים לניצולי שואה, ובמרכז לכלבי נחייה, ובכנס של שילוב בעלי מוגבלויות בתעסוקה. הגענו למצב שהישראלים יותר טובים מישראל. מגיעה לנו מדינה שפויה וסובלנית וקשובה. יש דבר כזה ישראל היפה, ויש דבר כזה ישראלים יפים. והגיע הזמן שהם אלה
שיחזרו לתפוס את מרכז הבמה. יש עתיד היא לא חלק מהשיטה. לא גדלנו בשום מפלגה, לא היינו עסקנים 20 שנה, אין לנו מקורבים שצריך לדאוג להם. הדבר היחיד שמעסיק אותנו זה לתקן את המדינה. זו הסיבה שיכולנו להילחם נגד מזכורות הבכירים בבנקים או נגד המינויים הפוליטיים בחברות הממשלתיות. זו הסיבה שדאגנו קודם כל לניצולי השואה ולמערכת החינוך ולא לקבלני קולות ולראשי סניפים. והשיטה נלחמה איתנו לאורך כל הדרך, אבל זה לא יעזור לה. אנחנו לא נוותר. זו המדינה שלנו. היא הדבר היחיד שאכפת לנו ממנו. נמשיך בכל הכוח עד שנתקן אותה. תודה רבה.